טוב, אז מה קורה חברים? היום אנחנו בעוד סרטון חדש ומטורף ואני שיחקתי קצת לבד, רק רציתי למצוא וילד ולחזור אליכם, וקצת ירד לי חיים כי נלחמתי פה קצת. וזה הגיע משום מקום. קודם אני רוצה לראות מה יש בקרח, אולי יש שם איזה משהו. אולי מישהו עזר לי, ולמה זה פתוח? אולי איזה מישהו עזר לי, כן, קצת מתו פה בפרס. פה אין כלום, פה אין כלום, פה אין כלום, פה אין כלום. טוב, אז אף אחד לא הביא לי כלום, כי אף אחד לא אוהב אותי. כלום. Bruh. Oh shit. זל. אוקיי חברים, אז אין לי פה כלום. בואו נלך חזרה לווילד. בואו נראה מה יש כאן. רגע, אין פה שער? אוקיי חברים, בואו נמשיך. יאללה, בואו נראה יש משהו. אני אוהב לחקור דברים. לא, פה אין כלום. זה איגלו גרוע. אוקיי. הנה הווילג'רים, אולי יש פה אוכל. בבקשה שזה גזרים. יש! מה אתה רוצה גזרים? 22. ביי. היי, ברזל. אומייגאד. אומייגאש. קח את זה וגם קח את זה. אם יסתבר. יש פה גם הרבה אוכל. ניקח את זה. מה עוד יש כאן? ניקח את זה. ונצא החוצה. זה גם טוב, אבל אין לי משהו מחושב. עכשיו אני הולך להרוג את האיירון גולם, או אם אתם לא יודעים אנגלית, אז גולם ברזל. הנה אדם. ברה. לא. איזה גרוע אני. גרוע אני. כל הדברים שלי עכשיו. היי, תביא לי את כל הדברים, האיירון מעצבן. היי, לא, איפה החרב שלי? היי, הנה את. חרב. עכשיו אני אהרוג אותו. יהיה לו מרגיע.
אני כזה גרוע? אוי ואבוי חברים, אני גרוע. היי, שלא תחשוב לקחת לי כלום וילדים מעצבן. האיירון הזה שלך מעצבן. הוא לא צריך לעלות 3 בלוקים ולהרוס לך את זה ולהרביץ. מה? מישהו הגביה את האיירון גולם. אני צריך 4 בלוקים. ניכנס לאיזשהו בית. מה? איך הוא יכול להרביץ לי בכלל? עכשיו אני צריך ללכת לקחת את כל הדברים ולישון במהירות. דברים שלי. תפסיק להרוג אותי כבר. אתה תשלם על כך. איפה הבית שלך? מה? איך תמיד הוא מספיק? יש לי חייל אחד. עזוב לי את הביצה. עזוב לי את הביצה. אבל מי הביצה? תעזוב לו את הביצה. תעזוב לו את הביצה. תעזוב לו את הביצה. ידיים ברזל עדיין בא לך. בוא אליי חמוד קטן. איך הוא יגיע לגור הזה? הוא לא יגיע, שזה הדבר הטוב. אני מרביץ לו, הרגתי אותו. הוא רוצה להרביץ לך. טוב, כל טוב חברים. ולא אמרתי לכם, אח שלי הקטן פה. הנה אתה חמודי.
אני אוהב אותך כל כך. ואני צריך לאכול. נכון. לא, מתי אתה תיסן? לא יודע. עכשיו לא לילה. אתה צריך לישון. אבל אני לא... מה? אני צריך... איתו, מה אתה צריך? אני יכול... איתו, אוי, לא. אתה צריך בשבילו כספים. לא, מה אתה מביא? אותו דבר. אתה מביא. מה אתה מביא? לא חרא. צריך הרבה מקלות. בוא נלך לחצוב עצים. טוב חברים, לי אין כוח. בוא נעשה את הפקודה שתביא לי פשוט גרזן מנדרייט. גרזן מנדרייט? שטודל. אתה צריך גרזן. הנה, אתה אוהב אותי. שקט. אבל אתה בא איתך. אתה צריך גרזן. לא, נכון, נו. אז עכשיו עזוב אותי. אם מישהו רוצה לעזור לי תכתבו בתגובות בבקשה, כי אני לא יודע הרבה דברים על מיינקראפט חוץ מלעשות את זה. הנה גרזן. אוקיי, בוא נלך לחצוב מיליון עצים. עכשיו צריכים לראות את זה. שנייה. אוקיי, בוא נמשיך. טוב חברים, בפרק הבא אני אראה לכם שאני כבר אחצוב עצים וישיג מלא דברים מהווילג' פה. אז יאללה ביי. רגע. יאללה ביי.